כן, שם. אם העם חוזר בתשובה, אז למעשה גוג ומגוג לא יתקיים? איך אם? העם חוזר בתשובה, גוג ומגוג לא יהיה? אם כל העם יחזור בתשובה וזה לא יהיה כך, כי הרמב״ם אומר לא יחדל אביון מקרב הארץ ויהיו כאלה שלא יסכימו, יהיו אפילו מבינותינו לצערנו הרב שילחמו במשיח ולא יסכימו איתו, תקשיב טוב, כתוב ורוזנים נוסדו יחד נגד השם ונגד משיחו. בתהילים, נכון. כן, אז לכן צריך להבין שהמצב הזה הוא לא פשוט, אבל נגיד שיחזרו רוב ישראל, מי שיחזור בתשובה ויהיה בסדר לפני הקדוש ברוך הוא, אז הוא ינצל, מי שלא יתפס, ואנשים יתפסו גם על דברים קטנים, גם על דברים קטנים, כי כשתהיה גוג ומגוג כתוב שמידת הדין תהיה מתוחה על כל העולם כולו, זה הסוף, זה הבירור האחרון, לא רק של היהודים, גם של הגויים כולם. כי אחרי זה תבוא התקופה הנחשפה של האנושות כולה, שזה גאולה, גאולה מיצר הרע, גאולה ממלאך המוות, אין מלחמות, מעדנים מצויים כעפר, איש תחת גפנו תחת תאנתו, אפילו הבהמות בחיות יחיו יחדיו. וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, ופרה ודוב תרענה באחו, ונער ילד על חור פתן, אתה מבין שעשע, הכניס ילד תינוק את היד שלו בתוך החור איפה שנמצא הפתן וישחק איתו, לא יוזק. אתה מתאר לך איזה תקופה תהיה? יאריכו ימים, נער יקרא בן מאה, בן מאה צוציק, חיים טובים. כן, זה הגאולה. יש חמישה עולמות, עולם הזה, עולם הנשמות, גן עדן, גיהנום, עולם שלישי ימוד משיח, עולם רביעי תחיית המתים, ועולם חמישי עולם הבא. קלטת שעה וחצי, קוראים לה חמשת העולמות.